the little one. נועמי. נועם. המברשת של הנעליים. במגירה. תסתכלי, תסתובבי, אני רוצה את התסרוקת שלך. סבא יצלם את התסרוקת שלה. נו, תעשי את התסרוקת, מאמי. זה מה זה דפוק? כשנגמרת הבטריה הוא כאילו לא להיכנס. איזה תסרוקת. תסתובבי, מאמי, אני לא יכול לראות. איזה יופי, כל הכבוד. מה זה פצצי בפה? כולם יראו שיש לך פצצי בפה. תגידי, אני ילדה גדולה, תגידי. צריכים לצלצל. אני מצלצל עכשיו. נועם. איזה יופי. תגידי, שבת שעה. צלם את זה. שבת שלום. צלם. מיכל על הברכיים וצרצחת לאשי את הנעליים. טוב, שבת שעה. בואי, גלעדי רוצה ללכת. אל תיזכן, אל תיזכן. לא, בטח שלא, לא מקלקלים לך. את כל כך יפה. I want to get the back. איפה אני מכניס את הצ'ופצ'יק הזה פנים? בטח שיהיה זה, כשיהיה בטריות. נועם, מה זה צ'צי בפה? מתכון, צ'צי בפה, מה פתאום? תגידי, מה פתאום? אנחנו צריכים להדליק נרות. תגידי, שבת שעה. ומבוא. הנה סבא, קח את השמנדריק עד שאנחנו Okay, מדליקים I'm closing נרות. it. I want to close it already.